אתה יודע, קיבה, כשאני הייתי בגילך פחות או יותר, וזה ידע שלך, כשהיה לוקח את העירה, היה לו טריק כזה בשביל לעזור. מה? הוא היה מוריד את המשקפיים מהעיניים שלו ושם על העיניים שלי. ככה יצא שגם הוא לא ראה טוב, וגם אני לא. מה דעתך? שננסה? קצת עקר להסתכל ככה, זה לא הורס את העיניים? אתה יודע מה הורס את העיניים? כשמסתכלים על דברים שלא צריכים להסתכל, זה מה שהורס את העיניים. אתה עכשיו ישיבי בוחר קיבה. העיניים שלך זה לא סתם עיניים של ילד. כל דבר שאתה רואה נרשם במוח ולא נמחק לעולם. צריך להתחיל לשמור על העיניים. זה בשבילך מתנה. בשביל הפעמים שתישא את הדרך בלעדיי ולא יהיה לך את המשקפיים שלי שיעזרו לך. תמיד תיקח איתך את הספר הזה. או ספר אחר, לא משנה. תלמד כל הנסיעה. אל תזיז את העיניים מהדפים. ככה אתה תשלוט על העיניים שלך, ולא הם ישלטו עליך. אתה מבין?